יופי חמודה. אוקיי, פוש. נכון. הנה מטוס, נכון. כן חמודה. כן סתיוי. מה יש? סכין? אני בא. כן, לא לגעת בו. כן, אני רואה. אולי זה מסוכן. נכון. את נוסעת הביתה? יופי. ביי ביי חמודה. יופי נועם. מה? את רוצה לדחוף את אבא? לא. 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 אבום אאו. אבא נפוץ אבא. לא. יא אבא נפוץ אבא. בואי, בואי תדחפי את אבא. אימאלה, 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 אאו.